בוא נעשה, אתה יכול לטוס גרמניה. מלאדו נו בעולם, מלא בפופות, פסד שר. מה וישימות לכל דבר. מה את מקיאה? מה את מקיאה? אביגיל, זה בשבילך. הגענו למדע עם 4 שעות עם מידה. עכשיו ישנים. הקיבוץ שלהם מסריח בטירוף, יש פה ריח של חרא ודגים. יואו. יאללה, לעוף. יש לנו בקולבו שטרות שאוכלים. וואי, כל דבר. קולבו משאבי שדה. מצוין. פני מקופלת. אוי, ויצמן. תבים. סתמי, יש כאן ילד. די. Look so winter. מה, את עושה לי מחבואים, איפה את? גש. וואי, גשם עושה לי מה זה? גשם עושה לי הכי כיף בעולם. בא לי מקופלת. כולם, בגלל הגשם, כולם עלו לאוטובוס ואנחנו באוטו, והאוטובוס פשוט נוסע, אז לא עלינו. הם ממש התקדמו. מה הוא מסתכל? אתה מדהימה. איך כיף לך? כיף לי מאוד. טוב, מהיום הגרעינר שלהם קוראים נווה. טוב מיהו? בגלל קוראים מיהו. לידי? כן. אוקיי. באמת מתאים נווה. חכו. לא נווה, קוראים סתיו. מה? אמרתי נווה. לא, לפני 2 נווה. קוראים לך סתיו. כן. ומיהו? הנה עוד אחד. בקוריאה. מתה. לא ברוכים היום. בואו אני אספר לכם סיפור. חסר. עגבניה. זה מגיע. תעשות. כאילו, לא. הנה. ולוג, או אנחנו כאן. איזה מקום מגעיל. דוחה. תביא לי לספר להם מה היה עד עכשיו. לא, רגע, תסיים. יש פה ילדים בכיתה ו' שמתחזים להיות ילדים בכיתה ט'. הם כאלה קטנים. כן, איך אני מסובב את זה? לא יכול, כאלה קטנים. יש פה איש לטעה. איש לטעה. ממש מולנו איש לטעה. הוא עכשיו מסתכל. אמא הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע. תביא לי עוגיה בבקשה. זאת אחותה על קופסה. יואו. ברוכים הבאים לטקס פרסי השנה. במקום הראשון של סוג השנה. זכור! תסתכלו ביוטיוב. מחר תגלו במה. רק תדעי שאין עוד כמו. תראו את האוכל שלי. כולם שם. תראו, יעל פרחי באה. מה שאתה רוצה שיפיצו. זה קורה. רגע, אבל אני רוצה מלא בועות. אוקיי. לא, סתם השפרצת עליי סבון מגעיל. זה היה בכוונה.
אין תמונות בבלוג, לא יודעים. סרטון. אז עכשיו סרטון. כן. אוי, נו, באמת, איזה חוסר מקצועי. סרטון. זהו, נגמר. נתקעה בה. נו, כללה. נראה לי שופכת עם הבחור. אותו פאק. מבוגרת. תתפסו ותאכלו. לא מאכילה את כל העם שלך. סליחה. סטטיסטית. אוי, אסור להגיד. כמעט אכלתי לו. שהיה איתה במכינה, אבא שלי היה בתוך לא תאמינו. לא תאמינו. אבל אסור שוב. נסענו לאכול גלידה. חבר'ה, סגלו, אני עובדת כאן בקניון, אני מלפרים. יעל עובדת בקניון. מה? יעל חטפה אותנו ואנחנו בדרך לאכול גלידה במודיעין. ואני רוצה בבקשה לטוב טוב. את יודעת? את יודעת שהפאנקי מנקי זה כאילו אולי טיפה יקר, אבל זה חוויה לכל החיים. את חייבת ללכת. לילה טוב ולוג. קורא. לילה טוב. סתם, עכשיו 5 בבוקר ואני הולכת לפרוץ לאומגה. נו? יאה! שתיים נשים. לא, הביאו לאורי שוקולד פתוח. פאן! פאק, עכשיו הביאו לי בטח שוקולד, לא פרווה. אוי, אבל שומעים את זה. מה זאת? טוב, יאללה. מי פותח עכשיו? רק תדעי. מה את עושה? אין לו כמוך. אני טס! מרים את כל הדציבלים עם ספיר רק רונדלים. יאללה, הלאה, בר. נתיב עלה בדי. 3-4 נתיב עלה בדי. אוקיי, 3-4. נועם מנטורה לשטיפת רצפה. תומי המגעיל, תשטוף את הכלים אבל. לא. מי אלה? מה אתה מסתכל? קולה. זה צילם מלא זמן. ולוג, אנחנו במערת הנטושים. וואלה יפה. וואלה? אורס. Tell your bitch I like you. סליים. זה לאכול את זה. מתרגלים לזה. סליים. זה פלאפי. תנו לי תום. נסיכת היוסי. היופי. אני אביב אלוש. אני גם אביב אלוש. כולנו יחד. אני מאמין שנכון להיום. וואי, די לגרשונים באמצע, אתם בלתי. ככה, כל הנסיעה זה היה ככה. וככה. סיימנו את המסלול. מה זה? כאן הלחם, החביתה, עגבניה, חסה. אתה יודע מי זה היה? כן, סבא שלך. זהו, החנות הקטן שלי.
אני מתלבש כגברת. די להגיד מילים. שלי, היום אני מארח את ציפי שביט, שלום ציפי. מה בא לך? בא לי יפה. מוכנה? כן. שימי לב, את מכירה את ברגל, נכון? את מי? מרכז של בני המושבים. בר כהנוב? ברגל, ברגל, יהיה ברגל, יהיה ברגל, ברגל, ברקה. ברגל, יהיה ברגל, ממש שם לדרך לתוך הצלם. זה הוא? וגם הוא נרשם יוסי יפה. איזה בדיחה מהלכת. הוא בדיחה. תעשה גם. למה? כולם עלו על האוטובוסים. כולם עלו. הנה תראו, הוא סוגר. פה כל החברים שלנו באוטובוס הזה, כל החברים שלנו. ומיה המלכה. ומיה. ועכשיו נשארנו פה לבד על המזרון. אז זה מייצר לחץ על העיניים. וואו, איזה יפה. חזרנו הביתה. היה כיף. טיל. היה טיל נפץ. ויאללה גרמניה!